פשוט מאוד. תראי, אישה שמעשנת זה לא כל כך דרך ארץ. סתם, זה כבר היום נהיה נדוש, אז כבר לא שמים לב, אבל זה לא כל כך מתאים לאישה לעלות עשן, מה שנקרא. ודבר שני, צריך להבין שזה גם לא מריח טוב. לא מריח טוב. ונשים בדרך כלל נוהגות להתבשם ולשים קצת ריחות, ופתאום מעשנת ומעיפה עשן על הנשים בפנים, זה לא כל כך מנומס. ודבר שני, הריח הזה הוא קצת מגעיל. וזה גם לא בריא. והוצאה כספית נכבדה. אני יודעת את כל זה, אבל עדיין, זה, למרות כל זאת... ולמרות זה, יש לך תאווה לעישון, הבנתי. כן. אז זה נקרא מידה. המידה הזאת נקראת תאווה. ויש אנשים שלהם תאווה לבירה, ויש אנשים יש להם לוויסקי, ויש אנשים לסיגריות, ויש אנשים תאווה לכדורגל, ויש אנשים תאווה לזה ולזה ולזה. האדם צריך להחליט, זה נכון לעשן או לא נכון לעשן? אם לא תשליטי את השכל שלך על התאוות שלך, על המידות שלך, את פשוט שבויה במעשר של יצר הרע שלך, זה הכל. אין לך סיבה הגיונית למה לעשן. כן, אבל איך עובדים עליו? שכל, שכל. להחליט, להחליט מהסיבות שאמרנו, למה זה לא יפה, לא יאה, מאוס, לא נכון, חסכוני, הכל. לעשות את כל החשבונות, כמו שעושים חשבונות אחרים, בדיוק אותו דבר. רק מה? כיוון שלא רואים את הסכנה מול העיניים, אז מה שחסר לך זה ציור. אם תלמדי לצייר ולדמות לעצמך, מה יקרה אם חס ושלום, פתאום יודיעו לך שיש כתם קטן בריאות. ותצטרכי להיות מובהלת לבית החולים, ויגידו לך שיש חשש שזה משהו שהוא מסוכן. מה אז? תרצי לחזור אחורה, כן? ולא להיות זאת שהגיעה לשם בגלל עישון, נכון? אז למה לא תעשי את זה לפני שתגיעי לשם? למה השכל לא מספיק להגיד את זה לפני? זה בעיה, אני פשוט אוהבת לעשן. אוהבת, תלכי למחלקה שיש שם חולים במחלה זו, ותראי איך הם רואים, ותשאלי מהם המלצות, אם כדאי להתעקש בלי סיבה להמשיך לעשן. ציור כזה יכול להועיל לך אם אין שכל. אם יש שכל, לא צריך לנסוע רחוק. אם אין, צריך לנסוע ולראות בעיניים מה קורה לאנשים שמעשנים.